תודה לגיל. אני בזה מסיים את החלק הזה של הברכות של אנשי המקצוע. בגלל קוצר הזמן, היו לי עוד שתי הקרנות וידאו שאני מדלג עליהן. ואני חשוב היה לי להביא את האנשים האלה ששמעתם אותם, כדי שתראו שזאת מגמה הולכת וגדלה שרופאים, מה שנקרא, חוזרים בשאלה. זה כבר לא אותם ימים שרק... חוזרים בשאלה, לא, אתם הייתם... חוזרים בשאלה, מכיוון שאתם כבר הייתם שם בצד השני, ועכשיו אתם יוצאים מהארון החוצה. טוב, אני... אני רוצה עכשיו לחזור לכמה מילים למשפחה שלי. לפני כשנה, שולה ואני חיתנו את ביתנו תמר, שהיא הצעירה לשני אחיה, רונן ודורון, ואני מצפה בקרוב להיות סבא לנכדתי הראשונה. שלושת ילדיי היקרים נמצאים פה איתנו. רונן הבכור סיים דוקטורט בביולוגיה ובמדעי המחשב, והיום הוא מרצה לבינה מלאכותית ברפואה באוניברסיטת בר אילן. הוא הקים חברת סטארט-אפ המונה 15 איש שמפתחת מוצר חדש ובינתיים סודי של בינה מלאכותית באינטרנט. דורון, בן הצעיר, מומחה לפיתוח תוכנה, פיתח יישומים עסקיים שרצים אצל הרבה לקוחות גדולים במשק. תמר, ביתי הצעירה, סיימה לימודי בלשנות אנגלית באוניברסיטה העברית ועוסקת כיום בתרגום בחברות הייטק. משולה נפרדתי לפני כמה שנים, לאחר 40 שנות נישואין, שבהם הבאנו שלושה ילדים מקסימים לעולם והקמנו יחד את הוצאת פוקוס. פוקוס הייתה תינוק נוסף של שנינו, כאשר שולה, שהייתה מורה ללשון במקצועה, הייתה אחראית בין השאר על העריכה הלשונית של הספרים, כולל ספרי הצילום הראשונים שהצגתי קודם לכן. אז אני שמח להזמין לבמה את בני רונן לומר כמה מילים בשם המשפחה. אני לא אדבר על רפואה תזונתית או תזונה רפואית. אני אדבר על אבא. ואבא, אתה אמרת שנפרדת מאמא, זה נשמע... מתגרשו, זה הכל, היא לא הלכה לעולמה או משהו כזה. אז מה אני אאחל לך? בריאות, כמובן, שמחה, זוגיות טובה עם הזוגיות החדשה שלך. הרבה עושר וכושר, לא סתם, אנחנו לא כאלה סטנדרטים. והברכה היא לא סטנדרטית, וגם הילדים שלך כנראה לא יצאו סטנדרטים. אז אני אצא קצת מהשבלונה הרגילה של לברך אותך, אני אספר לכולם איך הוא מברך אותנו כשלנו יש יום הולדת. אז זה משהו שכבר אנחנו עם ברבות השנים כבר צוחקים עליו, זה הפך להיות צחוק, אבל אבא עדיין דאג לשמר את הנוהג הזה. ביום ההולדת ובסביבת יום ההולדת הוא היה מוציא לנו דוח. אם פעם בשנה בבית ספר היינו מקבלים תעודה, הוא היה פעם בשנה בהולדת מוציא דוח. ומה זה היה הדוח הזה? זה היה איזשהו פירוט של הישגנו מאז הדוח הקודם, מאז יום הולדת הקודם, פלוס ברכה, ברכה שתמשיך כך וגם תשתפר. אז אני חושב שאחרי 70 שנה הגיע הזמן אולי שגם אנחנו ניתן לך דוח, לא? אבל טוב, זה לא חיים שכאלה, בינתיים. אז אני אגע חשבתי על נקודה אחת בדוח הזה, איזה נקודה אחת באמת אפשר להגיד. מה שבחרתי להגיד זה שבאמת הדבר, האפיון הכי גדול שאנחנו זוכרים כילדים ושמשפיע על חיינו גם היום, זה הדבר הזה שאנחנו קוראים לו חריצות יוזמת. הוא מאוד חרוץ. כשהוא כל הזמן עובד, וכשהוא לא עובד אז הוא כותב, וכשהוא לא כותב אז הוא חוקר, וכשהוא לא חוקר אז הוא עושה ספורט. בקיצור, הוא כל הזמן עושה, ללא הפסקה.
ומה התוכן של העשייה הזאת? אז שמעתם על כל מיני תכנים, אבל אני חושב הדבר הבולט ביותר שמשותף לכל העשיות שלך, זה היזמות והיצירתיות. זאת אומרת, הכל, אם תחשבו על זה, זה דברים יצירתיים, זה דברים באמת פורצי דרך, והם דברים מאוד חכמים. אתם יודעים, וזה בכל דבר, זה באמת, זה היה גם כמובן במו"פ, בצבא, זה היה במחשבים שהגיע איתם לגובה מאוד יפה, זה היה כמובן בבריאות ובעוד הרבה מאוד דברים, אפילו בדעות פוליטיות, בלי להיכנס לפרטים, אבל אני אגיד לכם בסוד, מה שהוא אמר לנו כשאנחנו היינו ילדים לפני 30 שנה, זה מה שהיום כולם חושבים בערך ועושים, אבל זה היה אז. הכל באמת מתוך שכל רב והרבה מאוד חוכמה והרבה מאוד ידע, ידע שהוא גם מאוד עמוק וגם מאוד רחב ומאוד מגוון על הרבה דברים. יכולת אנליטית מאוד חדה. אוקיי, אז זה דברים בתיאוריה, אבל אני חושב שכשאני אמרתי חריצות יוזמת, אז זה היוזמה, אבל החריצות, הוא הצליח לעשות מה שהרבה אחרים לא הצליחו לעשות. יש הרבה גאונים תיאורטיים, אבל הוא הצליח להביא את זה לידי מימוש. הוא פשוט עשה. בצנעה, בשקט בשקט, לאט לאט, או לא בעצם, מהר מהר, הצליח לממש הרבה מאוד דברים ולהביא אותם לכדי באמת מפעלים, מפעלי חיים. אם לבן אדם יש מפעל חיים אחד, לאבא יש כמה מפעלי חיים שכל אחד מהם עשה אקזיט בשלב כזה או אחר. אז זה באמת, זו באמת תכונה שמאוד הרשימה את כולנו ומלווה אותנו, ואנחנו בשבילנו היא דוגמה, אנחנו משתדלים לעשות את זה. אז מה אני אברך אותך? אני אחזור להתחלה, אוקיי? עם כל הברכות הסטנדרטיות, אבל כמו בדוח שלך, אני אסיים בברכה באמת מעומק הלב, שתמשיך כך לעוד הרבה שנים, לעוד הרבה הרבה שנים. אז אנחנו מאוד אוהבים אותך, מאוד מעריכים אותך. דרך אגב, אנחנו לא מסכימים על הכל, אני על הסטייק אנטריקוט שלי המדמם לא מוותר, אבל זה בסדר, זה בסדר. אבא הוא מאוד מאוד... בסדר. אבא הוא עוד... גם את זה שמעתי. אבא הוא ליברל שלא הכרתי הרבה כאלה, והדיונים הם תמיד דיונים אינטלקטואליים, אז זה נפלא. ובאמת, באהבה ובהערכה מאוד מאוד גדולה מכל הילדים. תודה.